ויכוח שהרב ניהל בסעיף א', הרב מתווכח בסעיף א', עם תפיסת עולם, עם מחשבה, שארץ ישראל היא עניין חיצוני. אז הרב מתווכח בדרכה של תורה, ככה מבררים את התורה דרך ויכוח, דרך ויכוח, דרך גם שלילה. הרב רוצה לחדד את הוויכוח עוד יותר, להיכנס לתוך הסוגיה של ארץ ישראל דרך הוויכוח הזה, ויכוח של תורה, שם שמיים, והוא קושר את הוויכוח הזה לוויכוח נוסף. ויכוח אחד היה על מה זה יהדות בגולה ומה ערכה של ארץ ישראל. אנחנו מוצאים עוד ויכוח שהתרחש באותה, עם אותם תלמידי חכמים, על נושא היחס לסתרי תורה. יש פתחה גישה בעיקר במערב אירופה של הסברה של התורה, הסברה של המצוות, שכל המצוות זה מעשים שהם באים לבטא רעיונות. זאת אומרת שבמעשה עצמו אין, לא קורה משהו באמת במעשה, כי איננו רואות שלא קורה כלום, ורציונלית אני לא רואה שלא קורה שום דבר, אלא שכל המצוות זה בעצם עניין רעיוני. כל המצוות זה סמל. מצוות זה בא, כל מצווה בא לסמל משהו, בא לעורר תודעה, לעורר מחשבה, וככה להסביר הרבה טעמי מצוות ולקרב את המצוות אל הדעת. אנשים מאוד משכילים ורצו לקרב את עולם המצוות אל העולם המחשבתי, יצאו ספרות יפה מאוד, מרתקת מאוד, של הסברת המצוות כרעיונות סמליים. והתפיסה הזאת באה כהתנגדות גם, או כהתרחקות נקרא לזה כך, מהתפיסה של תורת הסוד. התפיסה של תורת הסוד שהחלה בכוזרי והתבררה במערב ואחר כך בתורת הקבלה, אומרת שהמעשים יש בתוכם סוד. כוזרי אומר את זה במפורש, יש סוד. זאת אומרת, המעשה הזה הוא לא רק רעיון מחשבתי, אלא יש בו סוד. זאת אומרת, כשאתה עושה מצווה מסוימת, מעשה מסוים, אז עכשיו חיים אלוקיים מתגלים. עכשיו שפע של קדושה מופיע. תעשה מעשה אחר, שיכול להיות שהוא מאוד, עם רעיונות מאוד יפים, ומאוד מאוד מרומם, אולי אפילו מרגש הוא. אבל זה לא המעשה שהשם אמר, אז לא מתגלה שום קדושה, שום חיים, שום הערה, לא מתגלה כלום. סוד, הוא אומר, זה סוד. כוזרי חוזר, זה כמה פעמים. במאמר ראשון, במאמר שני. זאת אומרת שאנחנו עושים את המצוות לא בגלל הרעיון שבהם, למרות שיש להם רעיון. עושים את המצוות כי במעשה הזה ככה מתגלים חיים רוחניים, ככה מתגלה קדושה. באמת, באמת, עכשיו מופיעה קדושה, עכשיו מופיעים חיים רוחניים. התפיסה הזאת אומרת שמצוות זה לא שייך למדעי הרוח, זה שייך למדעי הטבע.
זה ויכוח מאוד גדול שממשיך עד היום. איך להסתכל על היהדות? האם היהדות זה מדעי הרוח ומדעי הטבע? זה נפקמינה גם למצוות וגם בכלל למושג יהודי. מה זה יהודי? האם יהודי זה מי שמאמין בתורה ומאמין בקדוש ברוך הוא, שיש לו את הדעות הנכונות, המחשבות הנכונות, או שיהודי זה מי שהטבע שלו הביולוגי, שהוא יהודי? זאת אומרת, זה לא שאלה של רוח, שאלה של טבע. זה מה, רוח, לא רוח, רוח זה הוא יהודי, זה הטבע שלו, הוא נולד לאמא יהודי, אז הוא יהודי, הוא שייך לעם ישראל. וגם המצוות, האם עיקר המצווה זה הרעיון הרוחני, או שהעיקר במצווה זה המעשה, שהוא מעשה שתוך לעשות אותו, והוא מעשה שעכשיו יש בו התרחשות חיים, משהו קורה בפועל, קורה. זה כמו שכשאתה אוכל מתרחשת התרחשות בגוף שלך, ככה כשאתה מקיים מצווה עכשיו מתרחשים דברים בנפש שלך, בגוף שלך, משהו קורה עכשיו, משהו בחיים שלך משתנה. יש בזה סתירה, מכיוון שהיחס למשל ליהודי שלא מקיים מצוות, או שלא מאמין, לא מקיים מצוות, לא מאמין, לא מאמין בתורה, לא מאמין משה רבנו, לא מאמין בכלום. אז אם העיקר של היהדות זה הרעיון, הרוח, אז הוא בו בחוץ, אין לי מה לחפש את זה, שתלך מפה, כי אין לך רעיונות נכונים, אין לך את הרוח הנכונה. אז הוא לא שייך לעם ישראל. אבל אם הוא יהודי, זה הטבע שלו, זה לא שייך למדעי הרוח, זה שייך למדעי הטבע, זה יהודי, אני לא יכול להגיד לו לך חוצה, הוא יהודי. בוודאי. אז זה הוויכוח של הרב. הלא ויכוח עם הרש"ר הירש. הרש"ר הירש טען, כתב מכתב על זה לרשויות, שמי שלא אורתודוקסי הוא לא שייך לעם ישראל, לא שייך לעם היהודי, כי הוא לא חושב את המחשבות הנכונות. הנפקמינה השנייה העיקרית זה היחס לציונות, כי הציונות היא תנועה של בניין הארץ, ולכאורה מבחינת הרוח, הדעות, השקפות, היא זרה לעם ישראל. אין לה מחשבות של תורה ולא של אמונה ולא של יראת שמיים. האם זאת תנועה יהודית? האם זאת תנועה ישראלית? האם זאת תנועת קודש? האם הציונות היא תנועה היסטורית של קודש של עם ישראל, היא תנועה היסטורית יהודית, היא קידוש השם? עוד שהציונות זה לא תנועה היסטורית יהודית, זה לא תנועה ששייכת לעם ישראל, זה לא תנועה ששייכת לקודש, זה תנועה, לא יודע, של סתם תנועה של חול בעולם. זה לא מעניין, כמו שהרבה תנועות בעולם יש, זה לא מעניין אותם, היא לא מעסיקה אותם, לא מעניין אותם. כי אין לה את הרוח, את המחשבות הנכונות, אין לה יראת שמיים, אז זה שום דבר. אבל יש פה תנועה שעם ישראל חוזר לארצו. סתם אתה חושב שעם ישראל חוזר לארצו? יש קשר עמוק פנימי שראינו בסעיף א', ארץ ישראל קשורה בקשר חיים עם האומה, חבוקה בסגולות פנימיות עם מציאותה. יש פה קשר עמוק עמוק של חיים, של סגולה, של קודש בין העם לארצו. אתה חושב שזה סתם שעם ישראל חוזר לארצו? זה סגולות פנימיות, זה קשור לקדושה של עם ישראל והקדושה של ארץ ישראל שנמשכות אחת לשנייה, זה קדושה שבטבע שלהם, והם זקוקות זו לזו מאוד. קדושת האומה וקדושת הארץ מאוד מאוד רוצות את אחת השנייה, וזה קדושת האומה דוחפת אותה על הארץ, וקדושת הארץ שואפת אל קדושת האומה. אז
אבל ידי ההתרחקות מהכרת הרזים, שמתרחקים מהתפיסה של הרזים, אז גם באה ההכרה של קדושת ארץ ישראל בצורה מטושטשת. כלומר, אני לא רואה מה קורה כאן. יש פה אנשים שרוצים, עולים לפה כדי להיות סוציאליסטים. טוב, מה זה מעניין אותי עכשיו? מה לי ולהם? זה שום דבר. זה כלום. מה, הם מקימים קיבוץ סוציאליסטי? זה לא מעניין אותי. זה כמו חילוני, זה גוי, זה אין לי מושג. זה לא קשור אלינו, לא קשור ליהדות, לא קשור לתורה, לא קשור לעם ישראל, לא קשור לשום דבר שמעניין אותנו. כי אתה חושב שהעיקר זה הרוח. לא, יש קדושה בארץ ישראל פנימית, יש בפנים חיים רוחניים, חיים, זה לא ארץ ישראל, זה לא רעיונות. שבאים לארץ ישראל, זו הזדמנות לייצר רעיונות של יראת שמיים. זה נכון, אבל זה לא העיקר. יש פה קדושה ממש שנמצאת בארץ ישראל בתוך האדמה, שמרתקת אליה את האומה, כי זה קדושת חיים, ושתיים יש להם אותה קדושה, והן נמשכות אחת אל השנייה, האומה וארץ ישראל. נכון שברוח הוא לא אומר את זה, בהכרה שלו אומר, באתי להקים קיבוץ סוציאליסטי, אבל הקדושה היא פה הפועל הראשי. החיים של הקדושה, זה הטבע פועל, הוא יותר חזק מהדעת. הטבע יותר חשוב מהדעת. נכון שאתה לא מודע ולא מבין, אבל הטבע הוא העיקר, מה שמתרחש במציאות, קורה כאן בטבע. כלומר, על ידי התנקרות אל סוד השם, התנקרות הכוונה זה זר, זה נוכרי, זה לא משמעותי. נעשות הסגולות העליונות של עומק החיים אלוקים לדברים תפילים. סגולות העליונות, זאת אומרת שבתוך החיים יש תכונות רוחניות בטבע שלה, בטבע, בפנים. לא בעולם הרעיוני, רעיונות, אלא יש בתוך הטבע. כשאתה מניח תפילין, זה לא שעכשיו יש רעיון. אני תפילין, רעיון, נכון. זה גם טוב שיש לך רעיון. אבל יש בזה סגולה. סגולה זאת אומרת שיש בתוך התפילין תכונה, ממש תכונה, כמו תכונות טבע, שאם אתה מניח אותם נכון על היד בצורה הנכונה, אז עכשיו אור של שפע של קדושה וחיים רוחניים מתגלים בקרבך, כמו טבע. כמו שאם נשמת אוויר, אז זה לא רעיונית השפיע עליך, זה השפיע עליך ביולוגית, אותו דבר. אבל אם אתה לא מאמין, מתרחק מתפיסת הסתרים, אתה מתרחק מהתפיסה הזאת, אז הכל זה רק דרך הרוח. אם אני לא קורא פה מה שקורה דרך הרוח, זה לא קיים. זה לא נכנס בעומק הנשמה, זה לא שייך לעולם הרוח. עולם הרוח זה העולם הרוחני. פה אני לא, בעומק החיים האלוקים סגולות, לא מכיר את זה. מה שעבר דרך ההכרה והתודעה, הוא בעל ערך. מה שלא, לא. ממילא אומר הרב, יחסר הכוח היותר אדיר בנשמת אומה והיחיד. אתה מתעלם, חסר לך, אתה לא מבין את קיומו, את מציאותו של הכוח הכי חזק, כי הכוח העיקרי היותר אדיר זה לא התודעה, אלא המציאות, הטבע. מה שיותר חזק זה לא המחשבות הרוחניות, אלא מה שיותר חשוב, יותר חזק, זה הטבע, החיים עצמם, יותר חשוב. כלומר, יש רופא וחולה, ששניהם צריכים לקחת תרופה. הרופא הוא חריף ובקי בדיוק מה עושה התרופה, הוא יודע בדיוק מה עושה התרופה, איך היא עובדת, מה היא משפיעה, הוא יודע הכל. והחולה אין לו מושג שום דבר, לא יודע כלום. ושניהם בולים את אותה תרופה. האם היא תפעל שונה אצל החולה ואצל הרופא? זה שהרופא יודע כל כך הרבה, זה לא יעשה אותו יותר בריא. אבל זה לא נכון במאה אחוז. אני חושב שנגיד, שאנשים שבאמת רוצים שהתרופה תשפיע, זה... לא, אני מדבר עכשיו על פסיכולוגיה. בסדר? בפסיכולוגיה. אני מדבר עכשיו
ביולוגית, בסדר? כשהם ישנים, לא יודע, אלה נראים, אבל ביולוגית, בסדר? ברמה הביולוגית הפשוטה, שאל רופא, ביולוג, אין אינדיקציה להגיד שזה יפעל לך יותר מהשני. אתה מדבר על הרצון, מדבר על השכל. האם זה שהוא יודע איך התרופה עובדת, בגלל זה התרופה משפיעה עליו יותר מאשר מי שלא יודע? לא נכון. למה? זה עובד. העיקר, הרוב, הכוח האדיר, זה הטבע, זה המציאות, זה המצווה, זה המעשה. יש מעלה לדעת, בוודאי שיש מעלה, אבל זה לא הכוח העיקרי. הכוח העיקרי הוא הטבע. כי העיקר של עם ישראל זה לא הרעיונות, זה הטבע. עיקר מה שעושה אותך יהודי זה לא האמונות שלך, אלא הטבע שלך. בעיקר מה שעושה את ארץ ישראל קדושה זה לא הרעיונות שהתחוללו כשנבוא לארץ, אלא עצם קדושת הארץ. עד כדי כך שהגלות מוצאת חן מצד עצמותה. אפילו אפשר להגיע לטעות קיצונית של העדפת הגלות. למה העדפת הגלות? כי אם אני דן ברוחניות, יכול להיות שאני אגיע למסקנה שעדיף להישאר בחו"ל. אם אני אגיע למסקנה שמבחינת העולם הרוחני שלי יותר טוב לי להישאר בחוץ לארץ, אני עדיף להישאר בחוץ לארץ. אם אני אראה שכשאני נגיע לארץ אני פחות יכול לעסוק ברוחניות, כי אני צריך להילחם על הארץ ואני צריך לבנות אותה ואני צריך להתעסק בהמון עניינים פוליטיים, אז עדיף אולי חו"ל. כי מבחינת הרוח, שם יש את רוח יותר, אני יכול להשתקע יותר ברוח. אז אפילו הגלות דווקא יותר טוב הגלות. הרעיון של גלות דווקא מוצא חן. כי אני יכול להיות יותר עסוק ברוח בלי ולא בחומר. כי למשיג רק את השטח הגלוי, מי שלא מאמין בנסתר, בקדושה שנמצאת בחיים, לא יחסר שום דבר יסודי בחסרון הארץ וממלכה ולתוכנה ובבניינה. מה אני צריך ממלכה וארץ? העיקר זה הרעיונות, זה עירת שמיים, זה האמונה. מה זה משנה אם אני מאמין בהשם? מה זה משנה איפה אני נמצא? אם אני מתפלל בדבקות, מה זה משנה איפה אני נמצא? אם אני מוסרי במידות שלי, מה משנה איזה בעלת אני עומד? כן. אני לא שומע. אני לא מעניין אותי הרשע הריש. מעניין אותנו התפיסה שהיא קיימת, עדיין, חיה וקיימת. ומה שחשוב לנו זה לא רק הוויכוח עם התפיסה, אלא בעיקר להעצים בקרבנו, במטרת הרב, איך להסתכל על התנועה הציונית. זה הנושא. מה? זה לא הכרה, זה קורה. זה קורה הרבה. זה גם מי שלומד רזי תורה, מה הוא מנסה להגיד? זה תפיסה גם של מי שלומד רזי תורה. לא הבנתי את השאלה. עכשיו יש למד רזי תורה. אני לא יודע, אני לא אחראי עליו. אז הם לא למדו רזי תורה. הוא יגיד בסוף סעיף ח', אולי זה לא בסדר שאנחנו מדלגים, אבל כך הוא יגיד. הוא אומר, אתה רואה בסוף סעיף ח', אם יפלא, אם יפלא בעיני כל מי שמה עומד איפה? מרחוק. אם יש לך סימן שאלה על הציונות, סימן שאתה עומד רחוק. רחוק ממה? רחוק מנשמה מהמסתרים, מהאמת, רחוק מהנשמה. ואתה רואה את הרוח, אתה מתעניין ברוח, נכון? רחוקים מהאמונה. ואתה אומר, ואני אומר לך, שמה שמפעם בהם בתוך הציונות, בכוח הפנימי,
כן, זה נסתר, פנימי, זה קרבת אלוקים ורצון לחיי ישראל המתאים, רצון למצוות. אתה אומר לי, מה אתה מדבר? אתה יפלא, מה אתה אומר? אני לא, תסתכל, אני מסתכל על הרוח, אני לא רואה שום דבר. לא, בפנים, אני מסתכל בפנים, בכוח הפנימי. אתה יודע מה יש בפנים? זה מה שיש בפנים. אתה מתפלא? אתה יודע למה אתה מתפלא? כי אתה רחוק. אל יפלא, זה לא פלא בכלל, בעיני מי שנמצא בפנים, שקשור במעמקי רוחו, בעומקה של כנסת ישראל, ויודע תפלאות מה? סגולותיה. מי שלמד את הסגולות ויודע מה זה סגולות, הוא לא מתפלא. זה פשוט לא. אחריו כותב. אם אתה מתפלא שאני אסתכל על הציונות ואומר שמה שיש פה זה כוח פנימי של קרבת אלוקים וחיי ישראל המתאים ומצוות, סימן שאתה לא מבין כלום בעומק כנסת ישראל ומה זה סגולות של עם ישראל. אתה לא יודע, לא למדת נסתר בקיצור. אולי קראת ספרים, זה לא אומר. לא כל מי שקורא ספר יודע גם את ה... וקשור במעמקי רוחו. נעוץ בסתרי תורה. ואחד הסימפטומים זה יחס לארץ, בכלל יחס לתהליכים שהאומה עוברת. יכול להיות שהדיון הזה, אם הוא מתקיים לחוץ לארץ בשלב מסוים אחר בגלות, קודם יותר, הדעה של... לא, גם היה ויכוח. כן. פה זה בצורה מסוימת, אבל היה ויכוח בצורה אחרת, עם השלכות אחרות. מה שמעניין אותנו שוב זה לא הוויכוח הפרסונלי, אלא ההבנה ש... כשאנחנו עוסקים בנושאים של עם ישראל וארץ ישראל, אנחנו לא עוסקים בעולם של הרוח, אנחנו עוסקים בעולם של הטבע, של הטבע של הקדושה. שהטבע של הקדושה של עם ישראל והטבע של הקדושה של ישראל צריכים אחד את השני, זה חיים. זה החיים. זה כמו שהעץ צריך אדמה. זה לא עניין רעיוני, זה לא עניין מחשבתי, זה תה, הוא חייב, תה, הוא צריך את האדמה. מה אתה חושב, שהוא יכול בלי אדמה? ואדמה יכולה... האדמה גם לא מממשת את עצמה בלי העץ. יסוד ציפיית הישועה, שאצלנו זה אחד היסודות, לפי הגמרא במסכת שבת, זה השאלה הרביעית ששואלים בן אדם ביום הדין, האם ציפית לישועה? הרמב״ם אומר שזה אחד מי"ג יקרא אמונה, אני מאמין. ואם אדם לא מאמין בזה, אז הוא כופר בתורה, כך אומר הרמב״ם. שלא מאמין ביאת המשיח, בקיבוץ נדחי ישראל, אתה מאמין שיתקבצו נדחי ישראל, הוא כופר בתורה. האם זה כזה דרמטי? ואם לא נבוא לארץ ישראל, אז מה קרה? אם לא נצא, לא יהיה, עם ישראל לא יהיה, לא יהיה לו עצמאות מדינית ולא יתקבץ לארצו. מה קרה? מה זה נורא? העיקר זה הרוחניות, מה זה חשוב כל כך? אם ייתנו לנו שקט לקיים מצוות ולבנות עולם של תורה ורוחניות בחוץ הארץ, אז נכון, אנחנו לא לנו מדינה עצמאית ולא שלטון בארצנו ולא, אז מה הבעיה? מה רע כל כך בזה? אמרו לו, טוב, מה? יש רוחניות, מצוין. יש היום רוחניות בחוץ לארץ. לא, רוצים להקים רוחניות בחוץ לארץ. מה הבעיה? זאת אומרת. יסוד ציפיית הישועה זה אצלו כמו ענף צדדי. אולי, נחמד, אולי. אם יהיה באמת חיים רוחניים יותר מוצלחים מארץ ישראל, אז בסדר, זה הגיוני. איפה שיש רוחניות התרבה, נלך לשם. אבל זה לא מהותי. זה ענף צדדי, זה לא קשור לעומק היהדות, זה לא קשור לנושא מרכזי ביהדות, שעם ישראל בא לארצו, זה נושא מהותי, זה אירוע יהודי. ציונות, האם הציונות זה אירוע מרכזי ביהדות? לא, הם אומרים, לא.
לא אומרים את זה. זה לא אירוע מרכזי ביהדות. זה אירוע בקנה מידה היסטורי של, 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 אבל זה, ביהדות זה לא נושא. לא לומדים את זה, לא מדברים על זה, זה לא קיים. מה המשמעות של ישראל חוץ לארץ כדי ללמוד תורה? יש יחיד שרוצה באופן זמני, בגלל שאין לו פה תלמידי חכמים. באופן זמני הוא נוסע לחוץ לארץ ללמוד תורה. טוב, זה אירוע פרטי. זה לא אירוע לאומי. אנחנו מדברים עכשיו על נושא לאומי. האומה נמצאת בארץ. האם זה נושא חשוב? לא. עם ישראל חוזר לארצו, זה נושא יהודי, זה שייך ליהדות, לתורה, למצוות, לאמונה, לא, לא מדברים על זה, לא מדברים, לא לומדים את זה, לא מספרים על זה, לא שמחים על זה, זה לא קיים, זה נמצא, לא נמצא, זה לא נמצא. מי שאומר, זה לא עושה בית המקדש? אני מדבר אותך לפני בית המקדש, זה בכלל ארץ ישראל. גם על בית המקדש זה נכון, אתה צודק לגמרי. והרב טועה את זה בזה. הרב אומר שאם אין לך ציפיית ישועה, אז גם אין לך כיסופי מקדש חזקים. כי סך הכל, מה... אז לא ישחיתו כבש. אם זה לא תדאג גם התפיסה של המרגלים? אני לא יודע. יש כל מיני פירושים על המרגלים. אבל אנחנו עכשיו רוצים לברר את היום. האם חזרת עם ישראל לארצו, 100 שנה של ציונות, יותר מ-100 שנה, 120, 130, 140 שנה כבר של ציונות, האם זה אירוע יהודי, זה נושא יהודי מדרגה ראשונה, האם זה שייך לעומק הכרת היהדות? זה חלק מהנושא מרכזי בתורה, ביהדות, באמונה שלנו. שלום. לא מדברים על זה. ראשי ישיבות, תלמידי חכמים, אמונה, לא מדברים על זה, לא קיים, לא נמצא. תראו לעצמכם שהיה מצב ש 6 מיליון יהודים לא היו שומרים שבת, והיה גל של ענק של שמירת שבת. 6 מיליון יהודים היו מתחילים לשמור שבת. לא מדברים על זה? זה אולי הנושא מרכזי בעם היהודי? כן. אני לא יודע. אומר, זה לא יכול להיות, זה מעיד על חיסון הבנה. משהו פה לא הגיוני. אתה לא רואה שזה כל כך מרכזי? אתה לא רואה שחצי ספר ישעיה עוסק בזה? אתה לא רואה כמה זה מקום זה תופס בתפילה? כמה זה מקום תופס בחיים שלנו? איזה נושא ענק זה בית מקדש? כמה מצוות, כמה עולם שלם מסביב לזה? כל התנה, הכל, אתה לא רואה שזה נושא, אתה יכול להגיד זה נושא צדדי? שעם ישראל חוזר לארצו ומקים את ממלכתו, שר שיעבוד מלכויות, זה מימות המשיח, זה שאין שיעבוד מלכויות, הרב אומר, מה זה משיח, שנתקבצים ישראל, זה נקרא משיח, זה מי שכופר, אתה, אחד מי"ג היקרים, עובר לידך ואתה לא עושה מזה עניין? זאת אומרת שיש לך בעיה, זה שיטה מעטת לשד, משהו בתפיסת ה... עומק היהדות, תפיסת הסוד, משהו לא עובד לך, כמו שצריך. נכון הרב אמר מקודם על כאילו על הקיבוצים, שאנחנו איתם למרות שהם רוצים דברים אחרים. כן. וכאילו, זה בגלל שאני אומר שבעומק הם רוצים כאילו... בוודאי, כי זה תנועה של עם ישראל. אתה רואה שזה לא איזה שני אנשים שבאו במקרה לארץ. זה תנועה היסטורית של עם ישראל. מה זה התנועה הזאת? זה תנועה לאומית. מן אדם עושה מצווה בלי להתכוון כאילו לקיים את זה, הוא סתם מניח צפילים, הוא לא רוצה לקיים את זה. ככה כסמר הבן בנים שמחה, זה נחשב מצווה. ככה הרבה פוסקים כתוב, זה נקרא מצווה. הרי למה הוא בא לב? באיזשהו מקום, הוא יודע שארץ ישראל זה ארץ של העם היהודי. הוא יודע שיש לנו פה שורשים, הוא לא סתם בא לפה. זאת אומרת, הוא יודע שיש קשר, זה לא סתם, זה כמו שהוא... הוא עושה קידוש בשבת, הוא יודע שזה קשור למשהו, זה לא מופרך, הוא יודע שזה קשור, זה מצווה. אז הם הבנים שמחה, כותב מפורש שזה נקרא מצווה. כתוב במדרש, נכון? למה זכה עומרי למלכות? הרי הוא היה רשע, עומרי. כי הקים פרח בארץ ישראל. כתוב במדרש.
האם הוא התכוון לשם מצוות יישוב הארץ? מסתום שלא, אומר רבי מסליחה. הוא היה עובד עבודה זרה. אבל הוא בנה את ארץ ישראל, אז זה עכשיו לא זכות. ראש זה משהו, כן. איך יודעים להיות מחוברים לזה גם היום? גם זימורות. זימורות? רק, אני לא מכיר שיטה אחרת. או גם מבנים שמחה זה טוב. או גם מי מרום חלק בה. איך יודעים, אבל יש דברים שזזים לך במציאות. איך יודעים להיות קשורים... כל הזמן. זה המצפן שלהם. זה גם להסתכל. הרב אומר, תסתכל מה קורה. ותוכל להיות זה. כי זה, זה הזוהר, זה לימוד זוהר. זה נקרא לימוד זוהר. ומי שלא... זה נקרא לימוד זוהר. כשאתה רואה את התהליכים הנסתרים, אתה מבין שהנשמה היא העיקר, לא הנשמה, לא הרוח. החיים, תסתכל, זה קודש שלך, חיים קדושים, עם ישראל, מה זה עם ישראל חוזר לארצו גם, מה זה? עכשיו 6 מיליון יהודים היו באים ביום, רוצים להניח תפילין. אנחנו רוצים להניח תפילין, גם מה זה, זה דבר הזה? עכשיו היו מגיעים לך איזה כמה מיליוני חילונים, אומרים, אנחנו רוצים להניח תפילין, איזו התרגשות הייתה בעולם היהודי. אז מיליונים יהודים, מלא יהודים, אנחנו רוצים לעלות לארץ ישראל, מה זה? זה יותר גדול, זה יותר משמעות. יש דברים שגם אנחנו... כן, לכן אנחנו, רב אליקים נסע אמר לעשות חזרה מההתחלה של אורות. למרות שכבר סיימנו את זה, אמרו, נעשה עוד פעם, צודק. כן. יכול להיות שמה שהפרעים שזה כאילו, 6 מיליון יהודים שהיו אנחנו רוצים להניח תפילין כדי לא לעבוד את השם. זה לא נכון. הם לא אומרים כדי לא לעבוד את השם. הם לא עבדו את השם כי הם לא עבדו את השם. זה לא התחיל בארץ, זה היה בחול כבר. החילוניות בחול הייתה כבר, רוב העם היהודי היה כבר חילוני. עוד הרבה, נגיד רוב המקורות שמהם באה הציונות היו רוב חילוני כבר. עד רבה, המיעוט הקטן עלה לארץ ואיכשהו זה שמר זיקה יהודית. אלה שלא לארץ בכלל נעלמו לנו היום. החילוניות התחילה הרבה לפני הציונות. הרבה. האחוז של הציונים לפני השואה לעומת האחוז של החילונים, הלא ציונים, הוא אפסי. היהודים החילונים, מול היהודים החילונים ציונים זה כלום, היהודי החילוני הציוני זה היה בקושי אחוז מהיהודי החילוני, מהיהדות החילונית. רוב החילוניות היהודית באירופה לא הייתה ציונית. בכלל הציונות, אפילו נגד הציונות. הרב, מה קרה שאחרי 2000 שנה של תרדמת, מתעורר הכוח הזה? טבע, זה כוחו של טבע. למה קרה 2000 שנה? כי השם לא רצה שהוא יתעורר. אני שואל, יש משהו בתורת הרזים שהיא גדלה בדור הזה? כן, כן, בוודאי. מה גרם לו לגלות, מה, איך זה מתבטא? לא שכן. אני שואל, יכול להיות שאנחנו יושבים היום ומחכים לכל מיני דברים שיקרו, אנחנו שלא מפענחים נכון, לא יודעים נכון. אנחנו צריכים כבר לבנות את בית המקדש, אנחנו לא יודעים לפענח, או שלא. לכן צריך ללמוד הרבה זוהר. אז למה אנחנו לומדים זוהר? זה מה שעושים עכשיו, לומדים זוהר. זה בדיוק מה שאנחנו עושים עכשיו. אין יותר זוהר מזה. תראה את ההקדמה של הרב ציודו. איך הוא קורא לאורות? שפע קודש הקודשים, איך הוא קורא לזה? מתוך פחי טהרו של הכהן הגדול. תאר מי מכיר את תיאור כזה יותר גדול? אם היית צריך לתרגם למילה נרדפת זוהר, איזה מילה יוצא לך? זה זוהר. הוא כותב את זה גם מפורש בהמשך. זה נושא כל מטרת הספר, זה זוהר.
בזוהר, בשפה שונה קצת. יתקלו ספרי המשך? יתקלו ספרי המשך? נראה, בעזרת השם. זה הכל זוהר. אומר הרב, לא שוללים אנחנו כל מין ציור והבנה מיוסד אל ישרות ורגשת אווירת שמיים. זה שכתבת לי טעמי אל המצוות ורעיונות יפים, אני בסדר, לא מפריע לי. כתבת פירושים למצוות וטעמים, כל מיני ציורים, כל מיני הבנות, כל מיני דברים שמחזקים, שאנשים יקחו זכות ויקיימו יותר מצוות, בסדר. מה הרעיון במצווה הזאת? בסדר, זה יורגרם ישרות, מוסרית, זה יראת שמיים. איזה תורה שאני מאוד פתוח, לכל מיני הסברות של יהדות ורעיונות, הכל בסדר. לא מפריע לי, אומר. הרב, זה בסדר ולא מפריע לי? זה בסדר, לא מפריע לי. לא שוללים. אם אתה חושב שזה יביא ברכה, אני זורם איתך. אתה מסביר את המצוות ככה, וזה, לא הייתי מתווכח איתך על זה. רק על מה אני מתווכח איתך? את אותו צד, את אותו נקודה, שהשיטה תחפוץ לשלול את הרזים. זה שאתה אומר לי שבאתי להגיד רעיונות של המצוות, בסדר. את הטעם, הסמלי, אני מוכן לבלוע את זה. אבל אל תשלול את הרזים. את השפעתם הגדולה על רוח חומה. שהעיקר זה הסוד. זה החיים. הרב עכשיו חריף. זה אסון. לא פחות מאסון. להפוך את היהדות ממדעי הטבע למדעי הרוח, זה אסון. היהדות, אומר הכוזרי, זה מדעי הטבע. גם הרמהר"ל, תפארת ישראל, כל הפרקים הראשונים, זה מדעי הטבע, מדעי החיים. להפוך את היהדות ממדעי החיים למדעי הרוח, זה אסון. נכון שיש מדעי הרוח ביהדות, בוודאי שיש רובד של מדעי הרוח ביהדות, אבל העיקר של היהדות זה מדעי החיים, זה מדעי הטבע, זה העיקר. אתה מתרגל לזה שהיהדות זה רק מדעי הרוח, זה אסון. הרב לא מדבר על מלחמה של שנאה חס ושלום. מלחמה של תלמידי חכמים. בעצה, בתבונה, בקדושה ובגבורה. בירורים רוחניים עמוקים. שהמהר"ל, רואים שהוא מתווכח על הדברים האלו בתפארת ישראל, הפרקים הוא משקיע בזה, ו', ז', ח', ט', ויכוח חמור מאוד, שלושה. בדיוק על הנושא הזה. הכוזרי גם, ראשון ושני. כן. אחד מאלה שהמהר"ל מתווכח איתם זה הרמב"ם שם. כן. הרמב"ם תופס את רק מדעי הרוח? לא, אבל המהר"ל רוצה להתווכח על זה. זה חשוב לא להדגיש את העניין הזה. יש ראשונים אבל שתופסים את מדעי הרוח? שהציגו את היהדות כמדעי הרוח, בוודאי. הרמב"ם מורה נבוכים, ככה מציג את היהדות. אז המהר"ל רוצה לחדד את זה. הוא לא שולל את העצם, הוא אומר, אבל שלא להתבלבל, כן? קודם כל זה מדעי החיים, מדעי הטבע. זה נכון שכשהרמב"ם מול העולם הפילוסופי, אז הוא מציג את ה... וזה בסדר, אומר, אני מסכים, בסדר גמור. אבל לא לשלול את הרזים, השפעתם הגדול. שהעיקר זה הטבע, העיקר זה החיים, לא הרוח. זה קשור למצוות, וזה קשור לארץ, זה קשור לציונות, זה קשור למה זה, מה זה היה, מה זה עם ישראל, האם ישראל זה רעיונות, כותב, החיים, מה זה הדבר, מי אנחנו? אנחנו עולם רעיוני, או שאנחנו ישות חיה? או שהכוזרי קורא לעם ישראל, מין בפני עצמו בטבע, מין בטבע, אנחנו רואים, יש אומר דומם, צומח, חי, מדבר, ישראל, כך אומר. זה לא האדם עם רעיונות, זה מין אחר, זה טבע אחר.
זהו, ממש אתה רואה שהוא קורא את זה ביול, במדעי הטבע, עם ישראל, זה לא שייך לו. זה פישוט אחר, זה מדעי הטבע. וכשהוא מסביר את הארץ ישראל, הוא מסביר מדעי הטבע. זה כמו אומר, זה יש ארץ שמתאימה לצמח מסוים, מדעי הטבע הוא מדבר. לקח את כל המצוות הוא מסביר לי. בשפת הצומח והחי. כן. אגב, יש חסידויות שכאילו, שהם כן באו להדגיש את הצד הפנימי של התורה שהם עדיין מפחדים לפנות. כן, זה לא. הם גם עלו לארץ, אבל השם טוב. אני לא מצליח, זה חידה שאני לא מצליח להבין אותה. הרי אתה קורא בספר חסידות, לא רק שהם מדברים על זה, מדברים שהעיקר ושהשכינה תתגלה בטבע, חוזרים על זה והשכינה תתגלות בתוך המציאות, בתוך זה, בכל מקום, ולראות את דרכי השם, איך שנמצאות בכל דבר, ופתאום השם לא נמצא פה. זה לא דרכי השם, זה לא השכינה. כל הזמן אתה כותב על זה, שהשכינה צריכה להתגלות בתוך הטבע, בתוך הגוף, בתוך חומר. והכל לראות איך שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ואיך הוא פועל, ואיך הוא... וכל זה קורה, ואתה לא רואה שזה פה מה קורה. אני לא מצליח להבין את זה. קראתי איזה... מישהו אומר, כתב, לא לכן, אומר, חסידות. אנחנו נמצאים בתקופת גאולה. חסידות, ממש. עכשיו, לפני כמה שבועות. אנחנו מתקיימים בתקופת גאולה. מה הסימנים של הגאולה? כי כתוב שחוצפה יסגיר, באמת רואים הרבה חוצפה, אז כנראה שבאמת אנחנו בגאולה. חוץ מזה לא מצאת שום דבר. הדבר היחידי שמוכיח לך של גאולה, שאומר, כן, רואים שחוצפה יסגיר. עם ישראל חוזר לארצו, מדינת ישראל קמה, ירושלים, ארץ ישראל, זה לא. זה לא, זה לא גאולה. אני לא מבין את הדבר הזה. מצאת את הגמרא הזאת, ואיפה כל הגמרות, ואיפה כל הפסוקים בתנ"ך נעלמו לך? אני חושב שזה משהו לא הגיוני. שיחה אמיתי, אם אתה מאמין, תאמין? כן. אני חושב להכרת הרזים, כמו שאתה אומרים, זה פסוקים, זה גמרות, זה כאילו, זה כל התורה בתפילות, למה זאת הכרת הרזים? לא, להבין שזה לא משנה הרוח, כי תמיד אתה יכול להגיד, כן, אבל זה תלוי ברוח, אם יש את ההכרה הנכונה, אם הרוח הנכון, הדעת. במודע הם לא רוצים את זה, הם חילונים. זה מה שהם מטריד. זה טבע, הטבע הזה הוא יותר חזק. הרוח היא חשובה, אבל הטבע יותר חשוב. והרב מסתכל על ציונות, אומר, זה טבע. מה עושים חברת עזרה מלחמה? מה עושים בשביל עזרה מלחמה? טוב, היה לו נבואה. היה להם נבואה, משלי, ירמיהו. טוב, ישועות ונחמה, בשורות טובות.